יש ויש. אתם יודעים שהתוכנית הזאת, בלי להסתיר, בלי להתבייש, ללא מורא וללא משוא פנים, נלחמת את מלחמתם של בעלי החיים, אלה ששפתם אינם נהירה לנו, אבל אנחנו יודעים שהם כואבים, הם סובלים, הם עצובים, אבל הם גם שמחים, והיום אני מקווה שזה יגיע לחלק מהם לפחות, או שהבעלים שלהם יסבירו להם שהצעת חוק של חבר הכנסת איתן כבל קיבלה אישור אישור של ועדת השרים לענייני חקיקה, שזה אומר בעברית תמיכה של הקואליציה. זו הצעה שאוסרת על ייבוא ושיווק של מוצרי קוסמטיקה וניקוי שנוסו על בעלי חיים. אנחנו כבר דיברנו על כך שזה היה ממש בשלב של גיבוש, ולשמחתנו זה מתקדם ומתקדם יפה. כדי להבין על מה מדובר בדיוק, והאם יהיו לכך אולי השלכות לגבי עוד חוקים שעוסקים בצער בעלי חיים, אנחנו מבקשים לשוחח עם עורך הדין עידן אבוהב, שהוא יועץ לענייני חקיקה. שלום לך. צהריים טובים, שלומך? ברוך השם, ושלום החיות, גם אולי יהיה קצת יותר טוב בעקבות זה, אחרי שאנחנו באמת מתנהגים אליהם מאוד לא יפה. אני רוצה לשאול אותך, להתעדכן תחילה מה קורה עם חוק הפרוות, שגם עליו דיברנו ארוכות. כן, חוק הפרוות דווקא קיבל, בגלל לחץ של שמחון, קיבל תמיכה לשינויים שרצו להכניס בו, וועדת שרים לענייני חקיקה החליטה לתמוך באיסור מוחלט של יבוא וייצור פרווה, למעט לצרכי מסורת, מטשטריימלים. כן, או מפרוות של חיות שכבר אומתו לצרכי מאכל, ואז ניתן להשתמש בפרווה שלהם. אוקיי, אז זה גם מתקדם לכיוון... זה מתקדם לכיוון מאוד חיובי. אנחנו, לפי מצאת החוק תאכף ותהיה אכיפה מספקת, אנחנו לא נמצא יותר פרוות של כלבים מסין על הבגדים שלנו. על האיסטור ולהקתו, מה שנקרא. עכשיו לעניין הצעת החוק של חבר הכנסת איתן כבל, שבאמת עושה גדולות ונצורות למען בעלי החיים, וזה מאוד יפה מצידו. נכון, הצעת החוק הזאת יצאה יפה מאוד, והצעה שבעצם אומרת שאין צורך בשביל שנשים לנו אודם או נחפוף את הראש עם שמפו חדש, שנענה בשביל זה בעלי חיים. כמות בעלי החיים שמשתמשים בה בתעשיית הקוסמטיקה גדולה בהרבה יותר מאשר כל החיות שניצדות בכל שנה. זה פשוט לא יאמן. כן, מספר של 240 מיליון בעלי חיים שמעונים בשביל שאנחנו נוכל להשתמש במוצר קוסמטיקה חדש. אני באמת לא מוצא את הטעם, אני לא מבין עוד איזה ליפסטיק ניתן לפתח, או עוד איזה שמפו ניתן לפתח. או איזה חומרים עוד ניתן להכניס שכבר אנחנו לא יודעים מה הם עושים. בדיוק, ולכן הצעת החוק באה ואומרת, אם כבר זה נוסע על בעל חיים, אנחנו נתיר לייבא אותו, מה שעתיד להיות מנוסע על בעלי חיים לא נתיר לייבא. איך נדע? תראי, פה באמת יש שאלה של אכיפה, שאני חושב שהאכיפה הטובה ביותר תושג על ידי המכס. ניתן לדעת איזה מוצרים מנוסים ואיזה לא. החברות יהיו חייבות בחובת דיווח. אם באמת זה יהיה ברמה של חובת דיווח שתועבר ישירות למכס, אז יש סיכוי טוב מאוד שבאמת ההכנסה של מוצרים כאלה תיבלם כמעט לחלוטין. אני מבין, בטח היה לובי מאוד חזק של חברות גדולות שמייבאות מוצרי ניקוי וקוסמטיקה לישראל. איך בכל זאת הצליח איתן כבל להתגבר על זה? קודם כל איתן כבל הוא חבר כנסת רב מעללים ומאבקים. בדיוק. דבר שני, תשמעי, אנחנו צריכים גם להציג את הצד השני של התמונה, שבעולם ההצעה הזאת רצה למשל באיחוד האירופאי כבר די הרבה זמן, היא הוכנסה לדירקטיבה האירופית, מה שאומר שכל המדינות אמורות להיות מחויבות לפעול לפיה, אבל אנחנו יודעים שסין וארצות הברית תוקעת טריזים בגלגלים, מכיוון שאין מדינות שאינן מכבדות את הנושא הזה, וכן עושות ניסויים על בעלי חיים בצורה די רחבה. ולכן גם באיחוד האירופאי שכביכול אמור להוביל את המהלך הזה בעולם, עשויות להיות בעיות. זאת התשובה לשאלתך. עדיין המאבק הוא ארוך, ואנחנו מקווים שאיתן יצליח לגבש רוב לכל אורך הדרך, ושיצרני הקוסמטיקה לא יצליחו בעזרת הלוביסטים שלהם לגבש רוב נגדי. ומה עם חברות ישראליות? חברות ישראליות לא יכולות לעשות ניסויים במדינת ישראל בגלל חוק של גדעון סער שהתקבל בשנת 2007, שאוסר לחלוטין על ניסויים בתחום הקוסמטיקה או הניקיון בתוך מדינת ישראל. טוב, זה יפה. נכון, החוק הזה הוא באמת חוק חשוב, ודרך אגב הוא בא להציל את המצב העגום של, אם את זוכרת, היה פעם מצב שבו היינו הולכים לסופר ומחפשים את הארנב הקטן על העטיפה. אז קודם כל אני כבר לא בטוח שמישהו עוד שם בכלל את הארנב הקטן, ובית זה היה די סיוט למצוא אותו, וזה התיש הרבה מאוד אנשים. נכון. הצעת החוק הזאת אומרת די, מספיק, נעשה קו, נמתח קו, ומכאן והלאה נתחיל להיות מתוקנים.
טוב, לסיום אני רוצה לשאול אותך על הצעת חוק שפחות הצליחה, וזה צמצום הניסויים בקופים לצורכי רפואה. כן, הצעת החוק מצוינת של יואל חסון, הצעה שנועדה בעצם להטיל מגבלות על ניסויים בקופים. עכשיו תראי, ההצעה הזאת היא טובה מאוד, יחד עם זאת יש לה כמה מגבלות עיקריות שבגינן היא גם לא עברה בוועדת שרים. ראשית, החיסרון העיקרי שלה הוא קצת נוקשות, אבל יואל חסון אצלנו כל כך מקפידים על שמירת החוק, ובמיוחד במעבדות החשוכות באוניברסיטאות. לא, אני אסביר למה אני מתכוון בנוקשות. שהיא קצת נוקשות, זה לא נורא כל כך, אתה יודע. כן, אבל מצד שני, דינה של כל הצעה שמעמידה את החיה מעל האדם או שוות ערך אליו, דינה בכל העולם, ושלא ישלות, אין מדינה שזה מצליח לעבור בה, אולי... השאלה, אתה יודע לאיזה צריך, אנחנו יודעים שפה מתייחסים לבעלי חיים כמו אל זבל, תסלח לי, ולא חושבים פעמיים. אז אולי כדאי שנחשוב פעמיים. נכון, אבל זה יכול להיות רק עקב בצד אגודל. גם יואל הבין את זה, הוא אמר לי בעצמו שהוא פנה לכל חברי ועדת שרים, וכתב להם מכתב שבו הוא אמר במפורש, כל התניה שתרצו לקבל לגבי החוק, אני מסכים לה באופן אוטומטי, תעבירו את החוק ונדבר אחר כך. לצערנו, ועדת שרים לענייני חקיקה לא הסכימה להעביר את החוק הזה. עכשיו תראי, יש פה בעיה. מצד אחד, החוק אומר שתוקם ועדה שתטיל קשיים על ניסויים בקופים. מצד שני, לפני שנה, הממשלה ביטלה הצעת חוק של חברת הכנסת אדטו שתמכה בהכנסת ארגוני חולים לתוך הוועדה לעריכת ניסויים בישראל. זאת אומרת, הממשלה לא יכולה מחד למנוע מארגונים שתומכים בהגברת הניסויים להעביר חקיקה, ומאידך לאפשר לארגונים שתומכים במניעת הניסויים גם להעביר חקיקה. צריך שיווצר בו... אז אולי צריך להקים ועדה שתהיה מאוזנת פשוט, בין האינטרסים האנושיים, זאת אומרת שקשורים לרפואה שקשורה לבני אדם, לבין ארגונים שתומכים באינטרסים של בעלי החיים, ואז להגיע לאיזושהי דרך מלך, כי כולנו נסכים, אני חושבת, שהמצב הנוהג כרגע הוא בלתי נסבל. בדיוק. בלתי נסבל. זה גם מה שחושב גלעד ארדן, ולכן הוא הולך להגיש ערר, תוך כדי שהוא הולך להדגיש את הנקודה הזאת, שיש צורך למצוא איזון בנושא הוועדה, ואיזון נוסף גם לגבי דרישה נוספת של הצעת החוק, שקובעת שלא יערכו בכלל ניסויים שקשורים בערבה והצמאה. שוב, הצעה שאין בה, שקשורה לניסויים בעלי חיים. בוא נגיד שמספיק שבכל מוסד שעורך ניסויים בבעלי חיים תהיה ועדה פנימית, כמו ועדת הלסינקי שעוסקת בניסויים קליניים בבני אדם, שתהיה ועדה מקבילה שתעסוק גם ותצטרך לאשר כל ניסוי בבעלי חיים לגופו. ואז אולי המצב שלנו יהיה קצת יותר טוב, ואני יודעת שיש מקומות שעושים את זה. אז עורך דין עידן אבואב, יועץ לענייני חקיקה וחובב בעלי חיים, לפחות כמונו, מודה לך מאוד. תודה רבה לכם, צהריים טובים.